אבא קנה לי בזה. לא, הוא לוקח את של הכל, הוא קנה. לא! כן! אבא, מה תעשה? צלם. מה למה נעשה? תצלם? למה אתה מצלם? הנה, נעשה לך זום אין. יאללה, עינב! אבא, אתה מביח את דעתה. זה טוב, לא? נו! זה היה ניחוש, אבל. מה אתה עושים? לא, לא, זה היה צבעים. אני צדקתי. עכשיו את צריכה... למה? כי זה היה לפי צבעים, ויהיה טוב ולא היה טוב. זה היה מתחת לזה. יאללה, תורך. תורך. יש לך את המילה. נו, עינב. מה קרה? עכשיו זה לא יצא, עכשיו זה לא.